משחק כזה שאני קוראת לו מבוך הצהוב ואין לי מושג מה הוא. אז בואו נתחיל. כמה יש לך משהו להגיד? תירשמו לערוץ ותתנו לייק. אוקיי, אז אנחנו באמצע מבוך. כמו שאתם רואים, אני התלבשתי וקרני לא התלבשה. קרני עדיין בבגדים שלה, אני בבגדים של מאבטח. מה שזה לא יהיה, אם הסתכלות אתם רואים את הפנים שלי? לא, אתם לא רואים. אם מישהו רואה אם נגיד ירדן רואה מפלצת, יש הרבה סיכויים שאני לא אראה אותה. לא הרבה סיכויים, אז אני חושבת, זה מה שאני חושבת. בזמן שאנחנו במבוך הזה, הדמויות שלנו מתחילות לאבד צפיות ולראות דברים לא הגיוניים. בגלל שזה מציאות המתחילות. אז בואו נתחיל לחקור את זה. זה אני לא יודעת מה עושים. לראות שבת כאן. כן, מה נעשה? למה זה נראה ממש כמו בן אדם אמיתי? אוקיי, שמתי את זה. אנחנו עכשיו צריכים לדעת מה זה עושה. אז בואי, לאט לאט נראה לי עם הזמן נוכל לשים את הדמויות האלה, זה ייפתח. גם זה ייפתח. זה, שמתי את זה. אני רוצה מה זה עושה, אני מקווה מאוד שנראה פה מפלצות. ירדן, ראיתי משהו שם. כן. הנה! הוא ברח! דמות שחורה ברחה, הנה היא! אמרת שאני מתחילה בין של תשתיות. לא יודעת. חכי במקום. ב-22 לחודש יש לי ירדן איתי חנוכה של התמורה. היא מלפות. מה? יש לנו מלא דמויות. בדיוק משלמת. זה יוצא... הנה מפלצת! זה למדת בחדרה. לא. לא. קרני, מה קרני? גם אני. וואו. טוב, אז מי שלא יודע, זה הסקין שלי. אוקיי, אז בוא ניקח רובים. בשביל להצליח להיות בעולם, בשביל שנצליח להיות כאן. עכשיו אני לא רוצה לעשות משהו מיוחד, רק סתם לא. ברור שנעשה משהו מיוחד. יש לכם מפלצות. עכשיו פה האחרונה ראיתם מפלצות. הנה, עכשיו יולי קרני יותר קל לזהות אותי, יאללה. אוקיי, אז אחרי כמה זמן מה שאנחנו יודעים, אמורה להוציא מפלצת. אמורה לתת מפלצת. אבל אנחנו לא יודעים מתי מפלצת. בדרך כלל זה 3 דקות כזה. נכון, קרני? 10, כן, 10. אז... יאללה. וכאן פעם אסור לצק בנוגע למפלצות, אנחנו לידנו אותו. היי, מה אתה רוקד? גם אני לרקד. לא. מחר זה יום אחרון להרשמה. אני רוקד את הריקוד הזה. אני אפסיק, אנחנו מפסיקים. יופי. קרני, בואי, אנחנו צריכים לחפש מפלצות, לא לרקוד. לאן נלך? בואי, אנחנו אמורים להיות ביחד, כדי שלא נאבד את השפיות. למרות שזה גם ככה קרה. לקחת רובה, תראי לי אותו. ככה אם תהיי מפלצת פתאום אני יכולה לראות אותך. בואי. נראה לי שמפלצת זה יכול להשתלט עליי. המפלצת גם נראה לי ממה ששמעתי בסרטוני יוטיוב של בריטים או יפנים או קוריאנים, אין לי מושג, שהמפלצת הזאת גם יכולה לשנות צורה. אז כדאי לנו די להיזהר. בואי. כן, יאללה. לאן שלא נלך? בואי נראה ביחד. אם נראה 2 ממך... כן, אסור, כי אם אני אראה 2 ממך, אני אדע מי האמיתית. אוי,
פעם, לא, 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 לא. סבר נשיא, בואי, לאן את הולכת? בואי. מה זה החדר המוזר הזה ולמה הוא ירוק? יש כאן משהו? לא. כן. בואי לכאן. אנחנו לא היינו צריכות להיות עם עוד מישהו, כי נראה לי שאנשים יותר טובים מאיתנו בלמצוא דברים, נגיד כמו מפלטת למשל. יאללה בואי, בא ואנחנו צריכות להתקדם. רגע, אני לא רואה, וואו, זה יותר גרוע משחקי הדיונים. סתם לא פעם ראיתי, אז נראה לי שזה פחות נורא. חוץ מזה שאתה מלבד את השפיות שלך כאן. בואי. מצאתי מספרים שלך. כמה אנחנו באמת מה? בואי. אנחנו איבדנו לגמרי את כל... אנחנו לגמרי איבדנו את כולם. וגם מישהו... וגם... אוקיי, לא. יאללה. בואי. אוקיי. עשיתי. יופי, עכשיו אני יכולה. להיות בסדר. בואי קרני, בואי, לכאן. אנחנו רוצות למצוא מפלטות, וואו, כאן יש שכר מה אני רואה כאן? קרני, אל תקפצי לכאן, לא, תמותי. לא יודעת מה זה, אבל תצאי מכאן. לא, תמותי. טוב, אני אמשיך. כתוב כאן משהו. אני הרגתי את עצמי שאת מותית. אני רק רוצה לתרגם מה כתוב כאן. אני אחרי זה תרגם. סון מותר לי מאיפשהו, את זוכרת את סון? איזה סון? באיזה דמות, זה דמות די רעה ברובלוקס. היה כתוב שם משהו עם סון. נראה לי שזה קשור אליו. אני רגע מתרגם. לא משנה, זה אומר עוד בקרוב. ירנק, כמה... אוקיי, אני לא יודעת מה זה אומר, אבל זה אומר עוד בקרוב. אני לא יודעת למה עוד בקרוב, אבל זה עוד בקרוב. אני לא יודעת מה זה אומר. עוד מעט נגלה. טוב, אז אני אעשה ריסטארט. עשינו בזמן, בדיוק קראו מפלצת. טוב. אם אתם רוצים חלק 2, תגיבו. תשימו לייק וסאב, ואם נגיע ל10 לייקים נעשה חלק 2. ביי.